127. Shalom, ani bet. Im ata bet, mi ani? Ma ha'etz haze? Ze tamar. Tamar. Elle tamarim. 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 Elle tamarim. Yam kineret u tamarim. Ale tamar. Ale tamar. Ha'etz tamar. Gam ha'peri tamar. Elle tamarim. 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 Tamarim badvash. Te'enim utamarim. Tamar etz v'gam peri ha'etz. Gam shem hu. Shem kalat Yehuda Tamar. V'gam shem bat David Tamar. Im. Im. Naomi, im tochli et habasar haze, v'natati lach gam et hatamar. V'tochal Naomi et habasar. Tov. V'eten lach et hatamar. כאשר אמרתי. אברהם, אביא ענבים, ואם לא תאכל את הלחם הזה, ונתתי לך ענבים. ותלך בית, וירא אברהם כי טוב הלחם למאכל, וישלח ידו, ויקח מן הלחם, ויאכל. אכלת. ענבים טובים בידך. לא, לא אתן לך, כי אכלת את הלחם. אברהם, אל תיפול. אל תראי אשתי, כי לא אפול. נעמי, אם תעלי שמה ונפלת כאברהם אביך, אל תעלי ביתי. וירא אברהם נחש, ויקרא לנעמי לאמור, נעמי, אם תביאי אליי את חרבי, והיכיתי את הנחש הזה. ותבא אליו נעמי את החרב. ויח את הנחש. ויקח ויעל את הנחש המת. אברהם. אם תשק לראש סיסרא, ונתתי לך תמר. וישק אברהם לראש סיסרא,
ואתן לו את התמר. ואומר, ואתה, אם תשק לחזיר, והוספתי לך עוד תמר אחר. וישק לחזיר, ואתן לו עוד תמר אחר. ואומר, ואתה, אם תשתה את היין, ונתתי לך את הזהב הזה. זהב. יין. ויען אברהם למור. אם תתני לי את הזהב, ואם תתני לי עוד שתי נשים אחרות, ושתיתי את היין. וייחר אפי. נשים אחרות? ויומר. לא באמת, שקר, שקר. אם תתני לי את הזהב, וגם שני גמלים, ושתיתי את היין. ואומר, טוב בעיניי, אתן לך שני גמלים. שתי. וישת אברהם את היין. הנה הזהב. זהב. והנה שני הגמלים. קטנים מאוד. שמואל בלילה. ויומר אלי לשמואל, לך שכב, והיה אם יקרא אליך, ואמרת, דבר יהוה, כי שומע עבדך. והיה אם יקרא אליך, ואמרת, דבר יהוה, כי שומע עבדך. וילך שמואל, וישכב במקומו. ותקרא דבורה לברק, ויבוא אליה, ותאמר אליו, הלא ציווה יהוה אלוהי ישראל, לאמור, לך ונתתי את אויבי ישראל בידך. ויאמר אליה ברק, אם תלכי עמי, והלכתי. ואם לא תלכי עמי, לא אלך. ויאמר אליה ברק, אם תלכי עמי, והלכתי. ואם לא תלכי עמי, לא אלך. ותאמר, אלך עמך. ויח יהוה את סיסרה ואת כל הרכב ואת כל המחנה לפי חרב לפני ברק. וירד סיסרה מעל המרכבה, וינוס ברגליו. ויבוא סיסרה אל אוהל יעל, ויאמר אליה, השקיני נא מעט מים. ותפתח את נוד החלב, ותשקהו. ויאמר אליה, עמדי פתח האוהל. והיה אם איש יבוא ושאלך, ואמר, היש פה איש? ואמרת, אין. Thank you.
איש האלוהים בא אל מלך ישראל בבית אל. וידבר המלך אל איש האלוהים, בוא איתי הביתה. ויאמר איש האלוהים אל המלך, אם תיתן לי את חצי ביתך, לא אבוא עמך, ולא אוכל לחם, ולא אשתה מים במקום הזה. כי כן ציווה אותי בדבר יהוה, לאמור, לא תאכל לחם, ולא תשתה מים, ולא תשוב בדרך אשר הלכת. וילך בדרך אחר, ולא שב בדרך אשר בבה אל בית אל. וידבר המלך אל איש האלוהים, בוא איתי הביתה. ויאמר איש האלוהים אל המלך, אם תיתן לי את חצי ביתך, לא אבוא עמך, ולא אוכל לחם, ולא אשתה מים במקום הזה. כי כן ציווה אותי בדבר יהוה, לאמור, לא תאכל לחם, ולא תשתה מים, ולא תשוב בדרך אשר הלכת. וילך בדרך אחר, ולא שב בדרך אשר בבה אל בית אל. משתה אסתר. ותבוא אסתר לפני המלך, ותקרב אסתר, ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה? ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, זה כמו אם טוב בעיני המלך, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ותבוא אסתר לפני המלך, ותקרב אסתר, ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה? ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, זה כמו אם טוב בעיני המלך, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. אליהו בהר הכרמל. ויגש אליהו אל כל העם, ויאמר, אם יהוה האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו. אם יהוה האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו. ולא ענו העם אותו דבר. כרם נבות. ויהי אחר הדברים האלה, כרם היה לנבות היזרעאלי, אשר ביזרעאל. זה יזרעאל. אצל היכל אחאב מלך שומרון. אצל כמו ליד. הכרם
ליד ההיכל. הכרם אצל ההיכל. ויהי אחר הדברים האלה, כרם היה לנבות היזרעאלי, אשר ביזרעאל. אצל היכל אחאב, מלך שומרון. וידבר אחאב אל נבות, לאמור, תנה לי את כרמך, כי הוא קרוב אצל ביתי. ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו. אם טוב בעיניך, אתנה לך כסף. וידבר אחאב אל נבות, לאמור, תנה לי את כרמך, כי הוא קרוב אצל ביתי. ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו. אם טוב בעיניך, אתנה לך כסף. ויאמר נבות אל אחאב, לא אתן לך את נחלת אבותי. ויבוא אחאב אל ביתו, וישכב על מיטתו, ולא אכל לחם. מה יעשה אחאב ואיזבל אשתו לנבות על הדבר אשר דיבר נבות? כי אמר נבות למלך, לא אתן לך את נחלת אבותי. מה יעשו לו? ומה יעשו לחרמו? זה לא טוב. שלום.